אוקיי. לא, לא, תענה לי, אין אוקיי, אין אוקיי, תענה לי. ככה נשברת? זה לא נשברת. תענה לי, למה? למה? מה זה זה הכל? אני לא הבנתי, לא קיבלתי תשובה. אתה כרגע יושב, למה אתה כרגע יושב? כי אתה אומר, כי אני בוחר להקשיב למחשבה שאומרת לי שיהיה לי לא יודע. אז עצרנו בלא יודע? רגע, שנייה, תעצור, תעצור, תעצור. עכשיו עכשיו תתרכז טוב טוב. אתה כרגע יושב? כן, למה אתה כרגע יושב? אתה לא, אתה אומר שאתה לא יודע למה אתה יושב. למה שאתה אומר, אתה באמת לא יודע למה אתה יושב? או שאתה אומר, עכשיו הוא לא מבין, הוא כנראה התבלבל, או לא, אין לי כוח להסביר לו. מה האמת? אתה באמת לא יודע למה אתה יושב כרגע? כרגע אני יודע למה אני יושב ברמה... החיצונית, נראה. כן, נוח, לשבת. כן. ולמה אתה בוחר לשבת כרגע, אתה יודע? כן, אתה, למה אתה בוחר לשבת? כי אתה בוחר לא להתנגד לרצון שאומר לך שאם, למחשבה שאומרת לך שאם תעמוד זה לא נוח. ולמה אתה בוחר לא להתנגד למחשבה הזאת? לא שאני בוחר לא להתנגד. אתה בוחר... סבבה. אבל למה אתה בוחר להאמין לה? כי היא הוכיחה... הגיונית, יפה, בסדר, אתה עכשיו סטית, בוא נחזיר אותך חזרה. אתה אומר, כי נראה לי שהיא הגיונית. רוני, אפילו הוכיחה את עצמה. דרך אדם, אז למה קודם אמרת להאמין לה? אל תטעת בעצמך. לא, לא, לא. פתאום זרת לי הצידה. כי הגיונית, כי אם אני אעמוד, מבחינה דוקה, יהיה לי פחות נוח. אבל האם זה... עכשיו, אם תעמוד, יהיה לך פחות נוח, זו עובדה קיימת? נגיד שכן. האם העובדה הזאת מחייבת את זה שכרגע תבחר לשבת? לא. אז למה אתה כרגע בוחר לשבת? לא. רגע, תסביר לי, בוא, למה היא לא מחייבת? כי אני יכול לעמוד. אני לא יכול לעמוד, אבל איך תתנגד? אבל אומר לך, יהיה לך כואב ברגליים, איך תתנגד? אבל מה אני? בכל זאת, אני מתנגד למחשבה. אני בוחר לא להתנגד לה. כן. למה? כי היא מוכחת. איך לדוגמה יכולת להתנגד לה? לעמוד. לא, אבל איך היית מתנגד לה בראש? אני חושב אותך, תקשיב, אבל זה לא נוח, אבל זה לא נוח, אבל זה לא נוח. איך אתה יכולת להתנגד לה? אני לא אומר להעלים אותה. כן, כן. זה שאלה שם, פשוט... להתעלם ממנו, להגיד לה נכון, ואף על פי כן. להתעלם. אז זאת אומרת שכרגע אתה יושב, כי אתה לא מתעלם במחשבה, שאומרת לך שאם תעמוד, יהיה לך לנוח. עכשיו, ואתה בוחר להתעלם במחשבה הזאת? אתה בוחר לא להתעלם במחשבה הזאת, או שאתה לא יכול להתעלם ממנה? האם אתה בוחר לא להתעלם ממנה, או שאתה לא יכול לא להתעלם ממנה? אני חושב שאני בוחר לא להתעלם ממנה. למה אתה בוחר לא להתעלם ממנה? כי אני יכול להתעלם ממנה. כי אתה יכול? אני יכול להתעלם ממנה. אז סבבה, אז למה אתה בוחר לא להתעלם ממנה? הבנתי, זה למה אתה אומר שאתה בוחר, כי אני יכול להתעלם ולא, אבל לכן אני אומר שאני בוחר. קובל, אבל וכרגע אתה בוחר לא להתעלם ממנה. למה אתה בוחר לא להתעלם ממנה? כי יותר נוח לי. לא להתעלם ממנה. למה? רגע. יותר נוח לי להיכנע לה. יותר נוח לך להיכנע לה. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אתה אומר, כי בתוכי, כדי להתעלם ממנה, אני צריך לנהל מאבק. וכדי לא להתעלם ממנה, זה יותר קל לי, אין מאבק. בתוכך אין מאבק, נכון? יפה. זאת אומרת, שלמה אתה כרגע יושב? אתה כרגע יושב... כי אתה אומר, תקשיב, כדי שאני אעמוד, אני צריך עכשיו לנהל מאבק עם מחשבה שאומר לי שלעמוד זה לא נוח, אז בוא נשב, נכון? זאת אומרת, זה עוד נוחות יותר פנימית, כאילו, זאת אומרת, יש בתוכי רצון להרגיש נוח מזה שאני לא אעבק עם מחשבה שאומר לי שלעמוד זה לא נוח, נכון? אז עכשיו אני שואל שאלה, האם אתה יכול, זאת אומרת, שמה גורם לך כרגע לשבת, זה שאתה רוצה, שיהיה לך נוח מזה שלא תיאבק המחשבה, נכון? כאילו יש מחשבה שאומרת לך לשבת זה נוח, לעמוד זה לא נוח, ואתה אומר, אין לי כוח להיאבק במחשבה הזאת. אחת הנחויות, כן. יופי. אבל האם אתה, האם זה שיותר נוח לך לא להיאבק במחשבה הזאת, האם זה מחייב אותך כרגע לשבת, או שאתה יכול להגיד, תראה, אם אני אאבק במחשבה הזאת זה יהיה לא נוח, אם אני לא נאבק בה זה נוח, ואף על פי כן, אני רוצה להיאבק במחשבה, ואני רוצה להיאבק במחשבה שאומרת לי שאם אני אעמוד יהיה לי לא נוח, אני רוצה להיאבק בו ולעמוד אף על פי כן. אתה יכול לעשות את זה או לא? כן. אז למה אתה לא עושה את זה? זאת אומרת, כי זה לא נוח לי. לא להיאבק. אה? כן, אבל למה? אבל למה? למה אתה בוחר לא להיאבק? למה אתה כרגע בוחר?
כי זה מעייף, אוקיי. זה שזה מעייף, זה מחייב אותך, או שאתה יכול להגיד, תראה, זה מעייף, ובכל זאת אני רוצה להתעייף, ולהיאבק, ולעמוד. אני יכול לומר, אני לא אומר את זה. אז למה אתה לא אומר את זה? אתה בוחר, אתה כרגע בוחר, יש לך שתי אפשרויות, אתה אומר, תראה, אתה, מה אתה אומר? אתה אומר שאתה חובש, יש לך אפשרות להגיד, אני מוכן להתעייף, להיאבק במחשבה שאומרת לי שלעמוד זה לנוח, למרות שזה מעייף, למרות שזה מאבק, אני יכול, ואני בוחר, אז אין לי כוח, לא רוצה להתעייף, לא רוצה להיאבק, רוצה לשבת, זה יותר נוח, נכון? למה אתה בוחר את זה? זה בעצם שלא טוב, למה אתה רוצה את זה? לא, אתה אל תגיד כלום. למה אתה בוחר את זה? למה בוחר? בסוף, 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 רגע, איפה הגענו? שכרגע, רגע, רגע, איפה הגענו בסוף? שכרגע אתה יושב, כי יש בתוכך רצון שאומר לך, תקשיב, כי יש לך מחשבה שאומרת לך שלעמוד זה פחות נוח, לשבת יותר נוח, ואתה יודע שלהיאבק במחשבה הזאת שאומרת לך שלעמוד זה לא נוח, להיאבק בזה זה כרוך במאבקים, בעייפות, ואתה אומר, אין לי כוח להיאבק ולהיות עייף. אבל אתה עדיין אומר שאתה בוחר, שאתה יכול להגיד, בכל זאת אני רוצה להיאבק ולהיות עייף. נכון? ואז למה אתה לא עושה את זה באמת? ואתה לא רוצה לאבד כוחות. כן. עכשיו, בזה שאתה לא רוצה לאבד כוחות, זה מחייב אותך לשבת, או שאתה יכול להגיד, ובכל זאת, אני רוצה למוכן לאבד כוחות, ולהיאבק, ולהתעייף, ולעמוד. לא חייב. אז למה אתה יושב? עוד פעם, כדי לגודל עוד כוחות להיאבק. אתה יכול לבחור להיאבק בזה בכל זאת? זה מחייב אותך? בסוף, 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 תקשיב, תחשוב עכשיו דקה, כאילו, תחשוב עכשיו שתי שניות, תן לי עוד 30 סיבות, בסדר? הגענו לסיבה 30, בפנים חפרנו, הגענו 30. בהתחלה זה היה לא נוח לי, אחר כך זה היה, זה מאבק, אחר כך זה היה להתעייף, עכשיו זה לבזבז כוחות. זה כל פעם, אתה קורא לזה בשם אחר. כן. בסוף יש משהו. כן? עכשיו, האם הוא מחייב אותך, או לא מחייב אותך? לא. אז למה אתה בוחר? לשבת. אתה לא יכול להגיד לי בגלל משהו. בגלל משהו, והראשון בשרשרת, אתה בוחר אותו או לא? תראה, אתה כרגע יושב, משהו גורם לך לשבת, אתה יכול לומר לך, תרצה לשבת ואתה יושב. והראשון בשרשרת, הכי פנימי, אתה בוחר אותו? אתה יכול להתנגד לו או לא? אני יכול להתנגד. אז למה, אז למה בכל זאת הוא דומיננטי ולא ההפך שלו? אחריו, מחשבה אחריה? במחשבה הבאה, אז אני כבר לא יודע. באופן כללי, יש אני יכול לבחור לשבת, ויש אני יכול לבחור לעמוד. אפשר, שתי מצויות אפשריות, אפשר לשבת, אפשר לעמוד. נכון? עכשיו, למה לשבת? יש לנו רשימה של טיעונים. כי זה נוח, כי אני לא רוצה להיאבק, לא רוצה לבזבז משאבים, סיבות. ומגיעים כל פעם למצב שזה לא מחויב במציאות. לא משנה איזה סיבה אני אביא, זה לא מחויב במציאות. נכון, אז אני שואל, אני רוצה לדעת. זה הכל. אז מה התשובה? שזה לא מחויב המציאות. שלא מחויב המציאות שאתה שבת. בדיוק. אז למה בכל זאת אתה בוחר לשבת? אז עוד פעם, נגיע לעוד סיבה מסוימת. נכון, אנחנו נשאל אותך עוד פעם, בוא, לא מתעייף. נכון, נכון, אני רוצה לשמוע ממך, אז למה אתה יושב בעצם? ברמה, לאן שהגענו או ברמה שהתחיל שוב? לאיפה שאתה רוצה. מה אתה בחוויה שלך? עכשיו בא מישהו שואל אותך למה אתה יושב. הוא אומר לך, תקשיב, אם אתה עונה תשובה לא נכונה, הורגים אותך. מתעללים בך לנצח. מה אתה עונה לו? אני אומר לו שאני יושב כרגע כי לא מחליט. אבל אתה יודע שזה לא תשובה. אבל אמרנו שזה רק ביטוי של משהו אחר, נכון? לא אמרנו את זה לפני שתי דקות. כרגע נעצור, אני לא רוצה להתעייף. איפה שעצרנו זה, אני לא רוצה להתעייף. אז בוא נשאל עוד פעם, אז בוא נמשיך עוד קדימה, כי אתה לא רוצה להתעייף. האם אתה יכול לבחור להתעייף, או שאתה חייב לא להתעייף? אז למה אתה לא רוצה להתעייף? זה נעצר בלהתעייף. אבל אתה יכול להתנגד לרצון הזה? אתה יכול להגיד, תראה, אם הוא רוצה להתעייף בכל זאת? כן. אז למה אתה לא מתנגד לו? סתם, סגרנות, שאלה תמימה. אתה יושב, אומר, כי לא רוצה להתעייף. למה אתה לא רוצה להתעייף? מה מניע אותך לא להתעייף? למה אני אתעייף? אוקיי, יש עוד המון סיבות בקשר לזה.
300 סיבות, 300 סיבות, נגיד. חכה, 300, נשים, הנה, יש לי 300 סיבות, למה אני לא רוצה להתעייף? האם ה-300 סיבות האלה מחייבות אותך להקשיב להם, או שאתה יכול להתנגד להם? יכול להתנגד להם. אז למה אתה בוחר להקשיב להם? כי יש 3,000 סיבות אחרות. רגע, יש 3,000 סיבות אחרות, בסדר. ה-3,000 סיבות האחרות האלה מחייבות אותך להקשיב להם, אומרו אותך, תקשיב. אתה לא יכול להתנגד לנו. עכשיו אני תקשיב, יש מלא סיבות, כל הסיבות, ואני רוצה בכל זאת להתנגד. כנראה שעבור את 3,000, ואני יכול לא להתנגד, וזה לא כבר נמצא. אז למה אתה מקשיב לסיבות האלה? מה בעצם אתה אומר? בוא שמתרכז. אתה אומר, אני כרגע יושב, כי יש מלא סיבות, מלא סיבות למה אני יושב, בגלל נוח, מלא סיבות. מיליון. מקבל הכל, לא מתווכח. אני רק שואל שאלה תמימה, האם אתה יכול להתנגד לסיבות האלה או לא? מה אתה אומר שאתה יכול? יכול. אז למה אתה בוחר להקשיב להם? סתם, שאלה של הבנה, אתה יודע, שאלה של סקרנות, בסיסית. למה אני בוחר להקשיב להם? כן, אמרת שאתה יכול להתנגד, נכון? תראה, אני מחזיק ממך בן אדם חכם, תקשיב, אני רוצה להסביר לך את מהות השאלה. אני מחזיק ממך בן אדם חכם, אני מעניין אותי לפי מה אתה מקבל החלטות. אבל החלטות שלי הן לא... אתה עכשיו מקבל החלטה לשבת, נכון? אתה עכשיו בוחר לשבת? אני אומר, תראה, אני חייב להבין למה הוא בוחר לשבת. אם אני אגלה את זה, זהו, זה האושר שלי. חייב להבין למה הוא בוחר לשבת. אוקיי. אז אני חייב לדעת, למה אתה בוחר לשבת? למה? מה הסיבה? אז זה הסיבה אחת. זה הכל, יש שום סיבות. מהעייפות זה גורל את זה שאני עוד רוצה להישאר עד היום. נרשום, רגע, ניקח דף ונרשום מה הסיבות. כן. אתה יכול אף על פי כן להתנגד להם, או שהן מחייבות אותך לשבת? אני חושב, לא בוחנתי את כל המאה, אני חושב שאני יכול להתנגד לכולם. כי אם לא, אז? כי אם אני לא מתנגד להם? כי אם אתה לא יכול להתנגד להם. רגע, אתה חושב שאתה יכול להתנגד להם? כן. אז למה אתה בוחר להקשיב להם? מה אתה אומר? אתה אומר, תראה, אני יכול להתנגד להם ויכול לא להתנגד להם. אני בוחר לא להתנגד להם, נכון? למה אתה בוחר לא להתנגד להם? אתה לא יכול עוד פעם לחזור לי על הסיבות, אתה מסכים איתי? כי אתה עכשיו מתחיל... סיבות. לא, אבל מסכים איתי שאתה לא יכול להתחיל לחזור לי על הסיבות שכבר אמרנו קודם. תראה, אתה לא יכול להגיד לי, תראה, אני יכול להתנגד לזה, אבל זה הסיבה. אתה לא יכול לחזור על סיבה אחת פעמיים. לא, יש עוד סיבות כנראה. אבל... הסיבות, אוקיי. הסיבות האלה מחייבות אותך לשבת כרגע? או שאתה יכול להתנגד להם? אני לא חושב על סיבות, אני חושב שאני יכול להתנגד להם. מה שאתה לא תרצה. אז למה אתה יושב? בסוף, למה אתה יושב? כי יש סיבות, ואז מה? אתה יכול להתנגד להם? כן. אז למה אתה יושב? למה אתה בוחר? אם אני יכול להתנגד לכל הסיבות האלו. פירוש, או שאתה יכול לבחור להתנגד להם. אתה יכול לא לבחור, אתה יכול לבחור להתנגד להם, אתה יכול לא. אז זה מסכן אותי, למה אתה בוחר לא להתנגד להם? למה אתה זורם עם הסיבות? למה אתה לא אומר, לא, אני רוצה להתנגד להם בכל זאת. כי